בקסילופון מאוד הזכירו לי גבר ואישה. ואני לא אומרת, אלה, בכל אחד מאיתנו יש את שניהם. ולמה? מי הגבר אתם חושבים? הוא. לא אתה. לא אתה. וגם לא אתה. הוא יכול לעשות רק דבר אחד. יש כעסים, יש מריבות, יש צעקות, נכון? אני, את האמת, במקום לצעוק ולשבור את הצלחות, אני הולכת לנגן את מחול החרבות. Thank you.